אלרגיה היא תגובת יתר של המערכת החיסונית של הגוף נגד חומרים שונים. מה הם המאפיינים העיקריים של אלרגיה ומה הם הגורמים לה? על כך בסרטון הבא. אלרגיה היא תופעה מאוד נפוצה. היא חלק ממערכת החיסון, יכולה לגרום לתסמינים שונים, והגורמים הם מאוד מאוד רבים ומורכבים. מערכת החיסון תפקיד מרכזי בהגנה של הגוף כנגד כל מיני פולשים מבחוץ. לפעמים הפולשים הם יכולים להיות גם מבפנים, כמו למשל, לדוגמה, גידולים. הגוף בעצם נלחם בהם, מנסה לסלק אותם, מנסה למנוע מהם לפגוע בתפקוד של הגוף. מאחר והיום אין לנו כל כך הרבה פרזיטים, ומערכת החיסון עדיין יודעת לייצר את הנוגדן הזה, היא כיוונה אותו הפעם כנגד כל מיני גורמים סביבתיים. או שזה יכול להיות מזון, או שזה יכול להיות חומרים שנמצאים אלרגנים באוויר, ולפעמים גם תרופות וגם גורמים אחרים. הרגישות הזאת יכולה לבוא לידי ביטוי בפריחה, נזלת, כאב בטן, לפעמים קוצר נשימה קשה ואפילו מצבים יותר קשים.